ביממה האחרונה ברצועת עזה אנחנו הרחבנו את פעולת הכוחות וכוחות נוספים נכנסו לרצועה. כוחות חי"ר, שריון, הנדסה ותותחנים. בתקיפות משולבות של כוחות יבשה ואוויר ברצועת עזה חיסלו הלוחמים עשרות מחבלים הלילה שהתבצרו במבנים וניסו לפגוע בכוחות שנעו לכיוונם. אנחנו נעים מהקרקע, מזהים את המחבלים, תוקפים מהאוויר. יש גם מגע ישיר בין כוחות קרקע למחבלים. הלחימה מתנהלת בתוך רצועת עזה. מתקדמים באופן מדורג על פי התוכניות המבצעיות שלנו. הפעילות ההתקפית תתמשך ותתעצם לפי שלבי המלחמה ומטרותיה. עד כה הודענו למשפחותיהם של 312 חללי צה"ל ולמשפחותיהם של 239 חטופים. השבת החטופים היא משימה לאומית עליונה. הפעילות הקרקעית שלנו ברצועת עזה משרתת בין היתר את המטרה הזאת. סוגיית החטופים איננה רק סוגיה לאומית, היא סוגיה עולמית.